הרמח"ל עליו השלום סבל ייסורים קשים ומרים. דבר מעניין, דבר כתוב, השם משה, יש בו בעיה, משה רבנו עליו השלום, דברים נוראים עליו, למשל דבר קטן, כאשר עלה משה רבנו ואהרון ואלעזר להר, עלו שלושה וירדו שניים. שאלו, איפה אהרון? אמר, נפטר. חלק אמרו שמשה הרג אותו, וחלק אמר שאלעזר הרג את אבי, דברים נוראים השעיה. בקיצור ענייננו, משה רבנו, המשה השני, הרמב״ם, סבל הרבה סבל ועל ותעלו בחיים, בפרט אחרי שמותו, חלקו וחלקו מחלוקות שלא נכונות. אגב, היה להם בעיה באמונה, הוא סידר להם את זה, ומשה השלישי, הרמח"ל. הרמח"ל רדפו אותו עד אשר גמרו איתו. לא, לא נכון. אני רוצה דבר קטן לומר לכם, זה שרדף אותו, יש דברים שלא יכול להגיד אותם כאן, אני רק אומר לכם, כלל גדול בידי, הוא חיבר ספר. זה, כלל הגדול, הספר הזה לא נוגע בו. עכשיו לענינו, אני קורא את מסילת ישרים, הגאון מווילנה, ידוע מפורסם הדבר הזה, אמר לתלמידו, רב חיים מוולוז'ין, היה תלמידו ממש, והוא אמר לרבי יוסף זונדל מסלנט, רבי יוסף זונדל מסלנט אמר ביסא מסלנט, ומזה התגלגל. בקיצור, אמר שהספר הטוב יודה במוסר זה מסילת ישרים. מי שרוצה את האמץ? יש כאלה, אני שמעתי היום אומר את ההוא וההוא, אני אומר לכם, הספר הזה, מי שילמד אותו ויקיים אותו, יכול להגיע לדרגה של רוח הקודש. דרגה גבוהה ביותר, מה שיכולה להיות. עמוק. אני קורא קצת, ואחר כך היה כאן. כאן מוק אומר, יסוד החסידות ושורש העבודה תמימה. כאן יש כאן להיות כבב כאב. אני רק, את הערה הזאת אני אומר, מה שאומר כאן, יסוד החסידות ושורש העבודה, לאו דווקא. לאו דווקא בחסידות. אלא כל עבודת השם, מה שאומר כאן, כל דרך, באיזה מדרגה של עבודת השם, מה שאומר כאן, מה הוא? הוא שיתברר כן, לא, והתאמץ לככה אצל האדם, מה חובתו בעולמו? הדבר הזה, מה חובתו בעולמו? מה חובתו בעולמו, רבינו של עולם? אני כמה פעמים בשיעורים של הציבור, בעלי בתים, אני אומר, לוחץ אותם בדבר הזה, מה חובתו בעולמו? דבר קטן יכרח, מכרח לומר לכם, מי שרוצה לדעת, העולם הזה, את האמת לאמיתה, מי שרוצה, אמת לאמיתה. נוח לו לאדם שלא נברא. הייתה בית שמה ובית הלל, אמרו, ישבו כמה שנים והגיעו למצב, אמרו, נוח לו לאדם שלא נברא. אני מתוך עומק שבחנתי, בדקתי כהנה וכהנה, הגעתי למסקנה הזאת, נוח לו לאדם שלא נברא. אני ממשיך הלאה. מה חובתו בעולמו? ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו, מבטו, הסתכלותו, מגמתו פירושו, מטרתו, מטרתו, בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. הדברים האלה חשוב מאוד לדעת אותם, יסוד גדול. כפי מה שאמרתי, לאו דווקא מדובר כאן בחסידות, לאו דווקא, אלא, למה יקדים חסידות? מכיוון שהספר הזה מיועד, מה המטרות של הספר הזה? בתהליך, מדרגה, מדרגה, עד השם מגיעים, יכול להחיות מתים. כך אומר בסוף. בסוף הספר, אולי דבר קטן, מוכרח לומר לכם, אולי שיצקת, כאן הוא אומר, הועיל והנושאים משתנו, אי אפשר שלא ישתנו, כבר יכול. הנה הגעת למשפט הזה, אולי מצטערים, יכול להיות חסיד גמור, איש שמפני צורכו הוא בעל מלאכה פחותה. תגידו, נגיד גמר. יפה. כן, איזה פחותה. כמו
מי אשר לא יפסוק מפיו הלימוד? יש שם שניים. זה שעובד עבודה פחותה, אבל הוא ירי שמיים והולך לפי הספר הזה, אפשר יהיה הדבר הזה, הוא דרגתו יכולה להיות כמו דרגה של אדם שיושב ולומד ולומד ולא מפסיק, הנה אומר, אשר לא יפסוק מפיו הלימוד. כתוב כל פעם השם למענהו, ואומר בכל דרכיך דעהו, בכל דרכיך דעהו. כל דבר שאדם עושה, אדם אוכל ושותה והולך, כמה חשוב שכל דבר, אני עושה את זה לטובה. למשל, כאשר האדם, נניה, היו מעשים בין הזמנים, הולכים לחופה, כל מיני זה בין הזמנים. טוב, האשכנזים היו בין הזמנים, שניים זמנים כן, כן. אבל האמת היא, אפשר לומר, חופש, נחת, נחת רוח. יש כאלה שהולכים ומאבדים את העשתונות בדרך הזאת. אדם, הכלל בידינו הוא שמהבוקר שהוא קם עד הלילה, ראוי ונכון וטוב וטוב וטוב, מטרתו, אני אומר את המילה, שיביתי אדוני לנכדי תמיד, כי אם ימין היא בלמות. אם ירצה השם פעם הבאה נמשיך בדבר הזה, כן?